מה שאני רוצה לעשות, זה באמת להתחיל מתקופת בית שני, כי בתקופת בית שני הנצרות נולדה, והיא נולדה כאן בירושלים, והיא נולדה ככת יהודית, דתית, שולית, שלא השפיעה באותה תקופה, אפשר להגיד, על שום דבר מהותי, אבל היא צמחה וגדלה והפכה, בבקשה, למה שהיום 2 מיליארד איש, כן, שנוצרים בעולם, כשליש מעולם נוצרי, שזה כוח אדיר, אם כי מפולג ומפוצל. וההשפעות האדירות והקשר האמיץ שיש בין הנוצרים לבין ירושלים, וההשפעות הגדולות של העולם הנוצרי על ירושלים, מתקופת בית שני ועד לימינו. כמה מילים על הנצרות בכלל ועל התיאולוגיה הנוצרית, לפני שאנחנו מנסים להבין את ההתפתחות. בתיאולוגיה הנוצרית, האל יוצר את האדם. אבל האדם, כמו שכולם יודעים מספר בראשית פרק ג', מפתה אותו הנחש, והנחש הזה הוא בעצם בתפיסה הנוצרית לא פחות מאשר השטן בכבודו ובעצמו, ומציע להם לאכול לאדם וחווה מפרי עץ הדעת. החטא של האדם הוא לא אי הציות לאל, החטא שלו הוא מה שאומר כאן הנחש, כי ידע אלוהים כי ביום אכלכם ממנו מפרי עץ הדעת ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הניסיון להידמות לעליון, להיות כאל, הוא חטא הגאווה, או מה שמכונה חטא ההיבריס, או מה שידוע ומוכר לכם בטח כחטא הקדמון. מאותו רגע ואילך על האנושות רובץ החטא הקדמון, ואין לאנושות דרך להיגאל. חווה, אם כל חי, הכניסה את המוות והחטא לתוך האנושות. והאלוהים מנסה ליצור בריתות עם האדם שוב ושוב, עם נוח ואברהם ועם ישראל, מעמד הר סיני, והאדם כושל שוב ושוב ושוב. והדרך היחידה להסיר את החטא הקדמון מפני האנושות היא להקריב אדם ללא חטא. אבל אין אדם כזה בעולם. והאל שאוהב את האנושות ורוצה לפתוח לה את הדרך לגאולה, מחליט להתגשם בבשר, להתענש, להיוולד כאדם, למות מות כפרה על חטאי האנושות, להיות הקורבן האחרון, ובמעשה זה הוא יסיר את אותו החטא הקדמון ויפתח לאנושות את האפשרות להיוושע. האל הזה שהתגלם בבשר, כן, הוא ישוע או ישו שנולד בשביל למות ולהיצלב. ולכן מעבר לביוגרפיה של ישו שמספרת לנו עליה הברית החדשה, התיאולוגיה הנוצרית המזוקקת היא אל שנולד, מת מות כפרה, קם לתחייה, עלה לשמיים ושוב ישוב לקראת קץ הימים. אם כן, ישו הוא גם אל, הוא גם אדם, סוגיה שעליה הנצרות תלך ותתפלג, עד כמה הוא אל, עד כמה הוא אלוהי, עד כמה הוא אנושי ומה היחסים בין התוואים הללו. ישו יהודי, הוא נולד, אמו קיבלה את הבשורה על כך שהוא הולך להיוולד בעיירה קטנה בגליל בנצרת. הוא נולד בגלל מפקד שנערך באותה תקופה בבית לחם, והנה הקישור לדוד, כן? גם יש קישור גניאולוגי של ישו לדוד, הוא צאצא של דוד, כי על פי הבטחתו של נתן הנביא, כן? מחלציו של דוד יגיע המשיח, לבית דוד תינתן המלוכה לעד, ויצא נצר מחוטר ישי, נצרת. אז נצרת חשובה, ובית לחם חשובה, ונהר הירדן שבו יתאבל ישו לפני שהוא יתחיל את הפעילות הניסית שלו הוא חשוב,
והאזור שבו הוא פועל ועושה ניסים ומרפא חולים ומקים אנשים לתחייה סביב הכנרת בגליל הוא חשוב, אבל הקום החשוב ביותר לנוצרים בעולם הוא ירושלים. ובירושלים יש שלושה אזורים מרכזיים שחשובים ביותר לנוצרים. ראשית, אנחנו מסתכלים על המפה של ירושלים בתקופת בית שני, כי ישו כזכור נולד בתקופת בית שני. אזור של הר ציון זה אזור שבו התרחשו הרבה מאוד אירועים חשובים שקשורים לישו. הר ציון זה המקום שבו ישו סועד את סעודתו האחרונה, כן, אותה סעודת פסח. זה מקום שבו הוא מופיע בפני התלמידים שלו אחרי תחייתו פעמיים. זה מקום שבו מתה אמו, נרדמת אמו מרים. אבל זה גם המקום שבו 10 ימים אחרי עלייתו של ישו לשמיים, מתכנסים תלמידיו של ישו, השליחים, יורדת עליהם, וזה חג השבועות, יורדת עליהם רוח הקודש, ומתחילים לדבר בכל שפות העולם, נכון? ההפך מחטא בבל. וזה חג שבועות, יש הרבה מאוד עולים לרגל, אנחנו נדבר על החשיבות של ירושלים כעיר של מקדש וכעיר בינלאומית, שחשובה לא רק במקום הלוקלי המקומי שלה, אלא כמקדש יחיד לכל היהודים של כל העולם, ויש הרבה מאוד יהודים בתפוצות באותו זמן. אז הרבה מאוד מהיהודים עולים לרגל בשבועות, והם שומעים את אותם הגליליים, הבורים, שלא אמורים להיות אנאלפביטים, שמדברים בכל שפות העולם, ואומרים איך יכול להיות הדבר הזה? השיכורים המה. ואז קם תלמידו של ישו פטרוס ונושא נאום מאוד ארוך, שמתחיל במשהו מאוד לא מדעי. הוא אומר, אנשים אחים לא שיכורים המה, ושימו לב להוכחה שלו, כי השעה היא 9:00. אני רוסייה, אני רוצה להגיד לכם שזה לא עובד. אפשר להיות שיכור חופשי ב9:00, אין שום בעיה. אבל באותו יום, באותו מעמד, 3,000 איש ממירים את דתם לראשונה, 3,000 איש על פי הברית החדשה, על פי מעשי השליחים, לא, הם לא מאמינים במה שישו אומר, אלא מאמינים בישו עצמו כמשיח בן אלוהים, שמת, קם לתחייה ועלה לשמיים. פה בירושלים, על הר ציון החדש, לא היה, לא הר הבית, נולדה הכנסייה הנוצרית. מכאן התחילו להפיץ אותה בעולם כולו. באותו חג שבועות, המכונה על ידי הנוצרים, הפנטקוסט. אז זה מקום חשוב אחד. מקום מאוד מאוד מרכזי, ואולי החשוב ביותר, לא אולי, בטוח החשוב ביותר לנוצרים, זה מקום הצליבה. כי זה המקום שבו מופיעה במורכז אותה תיאולוגיה הנוצרית, זה המקום שבו ישו מת על הצלב, והמקום בו הוא קם לתחייה. שבו תיבנה מאוחר יותר כנסיית הקבר. ולבסוף, הר הזיתים, ששוב הרבה מאוד דברים התרחשו על הר הזיתים. יש שם מלמד שם את התלמידים שלו את תפילת אבינו שבשמיים, הוא חי שם אצל חבריו בבית עניה, הוא מקים שם לתחייה את לזרוס. אבל הסיבה שהר הזיתים הוא מקום קדוש, זה בגלל אותו קשר שדיברה עליו ממש בהתחלה נילי, שם זה האקסיס מונדי, המקום שמחבר בין הארץ לשמיים, דרכו עלה ישו לשמיים, ומשם הוא גם עתיד לשוב. אז הברית החדשה, אגב, לנוצרים, בספרות הקודש הנוצרית יש גם את התנ"ך, שהוא מכונה הברית הישנה, גם את הברית החדשה, שמתחילה מסיפורי הבשורות הביוגרפיות של ישו, ממשיכה עם מעשי השליחים, סיפור הכנסייה הראשונה וההפצה הראשונית של הנצרות, אגרות תיאולוגיות, והיא מסתיימת בספר שיקרה בעתיד, כן? חזון יוחנן, הסיפור האסכתולוגי של קץ הימים. כן? מלאך שמתגלה ליוחנן בפטמוס, לוקח אותו ומראה לו את כל הדברים האיומים שיקרו בעתיד ואת מה שעתיד לבוא. ובסוף, בסוף, בסוף, אחרי ניצחון האל על השטן, היכן התקבצו כל האנשים? בפרקים האחרונים בירושלים. אבל לא בירושלים הארצית,
בירושלים השמימית. ראיתי שמיים חדשים וארץ חדשה, כי שמיים הראשונים והארץ הראשונה עברו והים איננו עוד. ראיתי את עיר הקודש, ירושלים החדשה, יורדת מן השמיים מאת האלוהים, מוכנה כחלה מקושטת לבעלה. ושמעתי קול גדול מן הכיסא אומר, הנה משכן האלוהים עם בני אדם וישכון עמהם. אגב, מאוד מזכיר את מה שקרה לנו גם, נכון? עכשיו רחל, מיובלים, הם יהיו לי לעם והוא האלוהים יהיה עמהם. וימחה כל דמעה מעיניהם והמוות לא יהיה עוד, גם אבל וזעקה וכאב לא יהיו עוד, כי הראשונות עברו. אמר היושב על הכיסא, הנני עושה הכל חדש, בוא אראה לך את הכלה, אשת עשה, ואתם כבר יודעים שעשה זה ישו. הוא נשא אותי ברוח אל הר גדול וגבוה, והראה לי את עיר הקודש ירושלים, יורדת מן השמיים אשת אלוהים, וכבוד אלוהים לה, אור נגעה כאבן יקרה מאוד, כאבן יושפז זקק הבדולח, הכל מאוד עשיר, מאוד יפה. יש לעיר הזאת חומה גבוהה עם 12 שערים, כמובן לא במקרה, ועליהם שמות 12 שליחי השה ו-12 שבטי בני ישראל. ואגב, אם מודדים את העיר הזאת, היא 2,200 קילומטר מרובע, שזה 2,200 פעם עיר עתיקה של ירושלים. אנחנו מדברים על משהו באמת שלא... היכל לא ראיתי בה, כי היכלה אין מקדש יותר. היכלה הוא אדוני אלוהים צבאות והשה. והעיר איננה צריכה לשמש ולירח שיעירו בה, כי כבוד אלוהים העיר אותה והשה הוא מנורתה. ומה עוד יש בעיר הזאת? שמחזיר אותנו ישר לסיפורי גן העדן. נחל של מים חיים מבהיק כעין הקרח יצא מכיסא אלוהים והשה, ובתוך החוב העיר, ואל שפת הנחל מזה ומזה, עץ חיים. אתה יודע? אז גן העדן, זו ירושלים החדשה. אתה יודע, אתם רואים פה איור מהמאה ה-11, עם השה, עם ישו, במרכזה של אותה עיר, ולמרות שהיא מתוארת כמרובעת, ירושלים שוב ושוב באומנות ובמפות הראשונות, תופיע כעגולה. כי עיגול זה משהו שלם, מושלם. כן? עם אותם... 4 השערים כפול 3, 12. וירושלים עכשיו תתפס על ידי הנוצרים כאיזשהו ערבוב בין מקום ריאלי, אמיתי, לבין המקום השמימי ששייך לעולם הבא. וכאן אתם רואים את הציור של פרה אנג'ליקו מהמאה ה-15, שהיה נזיר אגב, של יום הדין האחרון, אתם רואים ש... המתים כבר קמו והם נשפטו, ולשמאלו של ישו, תמיד באומנות, זה הגיהנום והשטן וכל מיני מיתות וסבל איומים ונוראים, ולימינו פרחים וריקודים, והנה כאן קצת קשה לראות העיר ירושלים, וגם היא קצת עגולה. הנצרות צומחת מתוך בית שני. כשקוראים את הברית החדשה, אפשר להגיד, אבל זה לא בדיוק היהדות. מה זאת אומרת זה לא בדיוק היהדות? כשישו מדבר וכשישו פונה בתוך הברית החדשה, הוא פונה לתוך השה העובדת של עם ישראל. הוא בא להביא את הבשורה ליהודים. במעמד של דרשת ההר אומר ישו, לא באתי לבטל כי אם לקיים את כל המצוות. והציפייה הזאת למשיח, הציפייה הזאת לקץ העולם, המשמש הוא בא, היא ציפייה שקיימת ורווחת, זה הזיידגייסט, רוח הזמן של אותם הזמנים. זה מתחיל עם ספר דניאל, שאמרנו שזה הספר האחרון שנכתב בתנ״ך במאה השנייה לפני הספירה, אבל זה מופיע גם בספר חנוך, עליית משה וכדומה, ספרים שהם ספרים חיצוניים. ואם אתם חושבים שהייתה איזושהי יהדות מונוליטית באותה תקופה, אז לא. היו כל מיני יהדויות, כן? בדיוק כמו שיש היום. וכל מיני תפיסות תיאולוגיות שונות בתוך היהדות. מספר לנו יוספוס פלביוס, באותו זמן היו בקרב היהודים 3 כיתות שנחלקו בדעותיהן על ענייני בני אדם. אחת מהן נקראה כת הפרושים, השנייה כת הצדוקים, והשלישית הכת שדיברה עליה רחל, כן? האיסיים. הפרושים אומרים שכמה דברים הם מעשה הגזירה, אך לא כולם, וכמה מהם בידינו לעשותם או לא לעשותם. ואילו כת האיסיים מכריזה שהגזירה היא אדון הכל ואין לך דבר שלא יקרה את בני אדם לפי גורלם. הצדוקים לעומתם כופרים בגזירה וסבורים שדבר כזה אינו קיים כלל ועיקר,
אין ענייניהם של בני אדם באים אל קיצם על פיו, אלא הכל נתון בידינו. הסוגיה שהוא דן בה פה היא האם אלוהים החליט מראש, ולכן בעצם אין לנו שום דרך להשפיע, האם הכל נתון בידינו, או ש... כן, הכל צפוי והרשות נתונה, שזו דרך האמצע שבעצם אנחנו לקחנו בעקבות הפרושים. וזאת לא הוויכוח היחיד, הוויכוח הוא, אני לא אתחיל להיכנס על האם מקבלים את התורה שבעל פה, כן או לא, האם מקבלים את רעיון המשיח, כן או לא, האם מקבלים את רעיון החיים אחרי המוות, כן או לא. והעולם היהודי נחלק, והאיסיים יש להם בכלל לוח שנה אחר. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על הרבה מאוד אופציות, הרבה מאוד יהודויות, וכשאנחנו מדברים על נצרות, היא עוד כת יהודית אחת מתוך אותן כתות שקיימות בתקופת בית שני. ואם תרצו, הברית החדשה היא חלק מארון הספרים היהודי. כמה שזה נשמע לנו מהפכני ומוזר לחשוב על זה ככה. הנצרות תלך ותתנתק מהר מאוד מהיהדות, כשפאולוס, כן, כבר בשנות ה-50 וה-60 יוותר על המצוות. הוא יגיד, אין צורך בעשייה, האלוהים קבע הכל מראש, והדבר היחיד שאנחנו צריכים לעשות זה להאמין. להאמין במה? בישו משיח בן אלוהים שמת מות כפרה כקורבן על חטאינו, במותו לקח מאיתנו את החטא הקדמון, פתח את הדרך לגאולה, קם לתחייה ועלה לשמיים. ומהר מאוד תתפצל הנצרות ליהודים ששומרים מצוות ומאמינים בישו ולגויים שלא שומרים מצוות ומאמינים בישו, וסופם של יהודים שומרי המצוות שמאמינים לישו להיכחד. והיהודים יהפכו לרוצחי ישו ולנרדפים ולאשמים. ופה אתם רואים את קתדרלה שטרסבורג מהמאה ה-13, את האקלזיה והסינגוגה, האקלזיה כנסייה, המלכה עם הצלב והכתר שעומדת זקוף והגביע, והכנסייה מושפלת, המטה שלה שבור. היא מסתכלת... מה אמרתי? בית הכנסת, סינגוגה. מסתכלת למטה, ואם שימו לב, ולא כל כך יכולה להסתכל, כי היא עיוורת. היא לא רואה נכונה. היא לא ראתה את ישו. ומאותו רגע, כל פעם כשהנוצרים ישלטו בעיר, למעט עד התקופה הבריטית, לא תהיה ליהודים אפשרות להיכנס לעיר ולגור בה. הם טמאים, הם רוצחי האל.